איזו בחורה סנטימנטלית אחת. ניגשה אליי והזמינה אותי לצאת לנוף יפה בעמק הירדן על מנת לכתוב שירים. טוב, אז אמרתי לה שאני לא לצאת לנוף יפה כדי לכתוב שירים. איך שיכול להיות? היא אמרה, איפה כתבת את שירי הנחל שלה? אז אמרתי לה את האמת. בחדר המתנה של רופא שיניים. לא, ואחר כך באים בטענות שהשירה העברית מתה. אלתרמן. שיר אחד טוב. השאר עירום מתחסד. שלוש. חוסר התפעלות. אין חידוש. גולדברג. שירייך הטובים ביותר בקובץ. ביום בו נעמוד זרה מול זר, גזולי עתיד ונבגדי עבר, איך תצמד הננו הנואשת אל כל אשר ידענו משכבר, והיום בשלול צבעי הקשת נושיט היד ולא נמצא דבר. אז מתי? עוד שבוע? עוד חודש? עוד שנה? מתי? אולי מחר? אולי מחר? אולי מחר אני אהיה יפה מאוד, יפה מאוד, ובשחור ראשונך אהיה לבנה, ותראינה עיניך כי אני יפה מאוד ובצחי